אנחנו עכשיו מתקרבים לפלפל שטה תימני. מה זה מבהיל? חבל על הזמן. אחד כזה קטן. תגידי דודה, זה פלפל סודני? כן, מה זה? כן. זה נקרא פלפל סודני. התימנים מעדיפים לעשות סחוג דווקא מהפלפל הסודני. זאת רומיה אסד, חברה טובה שלנו, וזאת שולי הבת שלה. רואים את ההבדלים בין הדורות, ואותי באמצע. עכשיו, מאיפה הבאתם את הזרע או את השתיל של ה... לא יודעת מה שכנות, היא זורעת, היא זורעת. כן, זורעת את זה? כן. עכשיו, כמה צריך בשביל לעשות סחוג? צריך 4, 5, לעשות סחוג, ויש לחם, ויש לחוך, ויש ביטה. כן. מי שרוצה יאכל, יאכל. אז על המקום עושים במזחק על המקום, באבן, כן. נגמר הסחוג זורקים. כל פעם יוצאים או זורקים. בטח. אז באבן נשארים כל מיני חתיכות כאלה, ושאתה אוכל את זה, אתה עוד גורס חתיכה מהכוסברה, חתיכה משהו. זה טעם אחר לחלוטין. עכשיו בואי, דודה, נלך נעשה את הסחוג, אבל אני אסחג. בסדר. אוקיי, בואי. נשחק כולנו. זה פשוט עד כאב. המצרכים הכי בסיסיים, פלפלים כמובן, שכתפנו עכשיו, שום הוא כוכב חזק בסחוג, כוסברה ומלח. זה הכל. עכשיו, איך אנחנו נסחג? קודם כל צריך את זה לחתוך, נכון? כן. טוב, חבל, צריך להביא סכין. שולי, לכי תביא סכין. לא חשוב, תביא, אני... מה, נסחג עם ככה, איך שזה? לא, תביא, אני יודעת, אתה רוצה לפוצץ את זה, אבל איך אני אקלף? כן. אוקיי, זה יהיה לך לבד. כן, אוקיי. אם זה אני צריכה סכין מיוחדת, חדה וקטנה. איזה יופי, איזה שכל יש לך. אין כמו הניסיון, אה? באיזה שנה עלית לארץ? רגע, את מסתלבטת עליי או מה? שאני אבין. אני לא מסתלבטת, את מסתלבטת. אני לא מסתלבטת שאני אמות, אם אני מסתלבטת שאני אמות. מה פתאום אני אסתלבט עלייך? לא, אני אמרת לה. את יכולה לסובב אותי על האצבע. לא, אמרתי. איי. סמוני על מג'נון ואנה בעגלי. נכון. את רואה? טוב. מלח. למה לשים מלח? ככה, יהיה לך, יהיה טעים. אוקיי, ככה? כן, מספיק. מספיק, אוקיי. היא לוקחת אותי בתור טמבלית. כולנו א'. אין הברלין ואין שום דבר. וואו, איזה ריח. גם יותר בריא. למה זה יותר בריא? שזה על חשמל, זה על זה. הוא בא, את גומרת בלנדר והוא כבר... נהיה לו קצף. ישנו גם חם, כבר חם. חם כזה. נכון. אז הוא מאבד מהטריות שלו. נכון. את צודקת. באמא שלי שאת צודקת. לא היה פומפיה. לא היה פומפיה. בואי נעשה קצת עם פומפיה. בואי נוסיף עגבנייה. בלעבה, הנה בעבה. אחר כך לא. יאללה. עכשיו יש לנו פה סחוג. זה שווה $1,000,000. את לא מחליפה את זה. בטח. לכי תביא שולי. את כמו התימנים, הולכת וחוזרת, הולכת וחוזרת. צריך אליהם. זה מזכיר לי את הבית שלי. אמא שלי הולכת, אבא שלי מעלה, תביא זה, קודרה, הולכת, חוזרת. זה ככה כל העולם. את חשבת, כולם עם שכל מרכז, לפעמים לא. אחד דואג לזה, ואחד רואה את זה, ואחד רוצה מקרר, אחד רוצה בלטות, אחד רוצה כסף, ואחד רוצה... אבל לך יש רצונות קטנים, תנור ופלטה, זה כלום. כן, זה גם מסבכות את השכל. בואי תשני בלילה, תשלח חשבון. אז השכל גם לא מרוכז, צודק. שולי בואי. ועד הזמן הזה, הצרות האלה. יואו, מה הבאת לי? ברוך אתה אדוני עלינו, המוסי לחם מן הארץ. מה, כאילו... הלחוך הוא כמו עוגה, אז זה בורא במיני מזונות? כן. בסדר. בסיכומו של דבר, דודה, את אומרת, המחשבות הורגות הבן אדם. נכון. הוא לא מרוכז. לא. יא חניני. חניני עליהם, חניני. תאמיני לי שיש אנשים, יש לה הכל, הכסף, והבית, והכל. והוא לא מאושר. בס, בדי סתפק בקרותאות יותר טוב. נכון. דודה, את יודעת קצת לשיר בתימנית? לא. את רוצה שאני אשיר לך? תשירי, כן. אני אשיר לך, אבל. בסדר. מאמה, יא מאמה, وينو حبيبي ماما يا ماما وينو حبيبي قاطع نصيبه